95% מפה בטוחים על המחשבה שלנו, על הדעה שלנו, שככה הם מרגישים בשכונות. אני עכשיו אשאל שאלה קטנה. רגע, שמע, בשכונה, איך שהם רואים ניידת, ישר בורחים אחורה. למה הם צריכים לברוח אחורה? ואיך שהם רואים ניידת, השוטרים שם מסתכלים עליהם ככה. אני, שאני עובר את הכביש, שוטרים מסתכלים, מה, אני עשיתי משהו? אני שואל אותך, עשיתי משהו? לא, אני מסתכלים עליהם. אשר, אני אשאל שאלה, אבל רוצה לראות מי שחושב שהשאלה שאני אשאל נוגעת אליו, שירים את היד. בסדר, אשר? הנה, הוא שואל אותך. עוד לא שאלתי. מי פה נעצר והגיע את אחד משטרה, שירים את היד. מה זה? תרימו. מי פה נעצר והגיע לפה לתחנה? בוא, אל תתפשו. לא, אמיתי. בוא, הרמת יד, נכון? בוא תגיע פה נעצר, בוא. מה הוא קרה? על מה נעצרת והגעת לתחנה המשטרה, בוא תגיד לי. מה נעצרת? כן. גנבת אופניים. והגעת לתחנת משטרה? ועצרו אותך פה ונעצרת או ששחררו אותך הביתה אחרי שהגעת לתחנה? זה היה טעות בסוף. זה היה טעות, אבל הם עצרו אותו. חבר'ה, אנחנו עולים למעלה, אנחנו עולים, באים. אם אתם לא מדברים, שום דבר לא ישתנה. אף אחד לא ידמיין, יפנטז מה עובר לכם בראש. אתם תתחילו לבטא את מה שאתם מרגישים. עכשיו תזכרו עוד פעם, כמו שגזענות לא פותרים בגזענות לצד השני, כך גם אלימות. אם הטענה היא שהשוטרים אלימים מדי, יש שיטור יותר כלפי נוער יוצא אתיופיה, אוקיי? הפתרון הוא לא דרך אלימות, הפתרון הוא דרך דיאלוג. וקודם כל זה הישג ענק שהצלחתם לכבוש את התחנה ולהגיע לקצינים, הורדתם פה סגן פקד תחנה. על זה מגיע לכם מחיאות כפיים, חבר'ה.